על גב גמל. כתבה ריקי זקן. הנה הגמלים במדבר, הם צועדים, יש להם דבשת, אותה אינם רואים. ואם ירשו לי ויהיה מותר, ניסע כולנו יחד למדבר. אשב על גב גמל ואתבונן על הכל מעל. והכל סביב רק חול וחול, ואומרים לי להחזיק חזק, אסור ליפול. הנה עוד גמלים במדבר עוברים, תמיד נחמד לפגוש עוד חברים. ולכולם אותה המטרה, להגיע אל נווה המדבר עם דקל ונהר. אם ירשו לי ויהיה מותר, אבנה כאן אוהל ואני נשאר.